שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ', חברת ועדת החוץ והביטחון של הכנסת. שלום. אני רוצה עוד עדכון אחד של ירון, שזה מצטרף לדברים שדיברנו עכשיו. קודם כל, קבינט אמרנו בעוד חצי שעה. ראש עיריית ירושלים דורש מהקבינט לקבל החלטה אופרטיבית, להטיל סגר על השכונות. אתה מתרשם שראש הממשלה בכיוון הזה? כן. זה לדעתי היום אחרי כינוס הקבינט יהיה איזשהו שינוי, כי באמת יש תחושה, זה לא רק הלחץ שמופעל מצד שרים, וצחי דיבר ושמענו פה גם לפני כן באולפן, כל אחד זורק רעיון חדש, חלקם הם באמת צעדים פופוליסטיים שלא הביאו לשום דבר, וחלקם יש בהם אולי איזושהי מידה של אופרציה שבאמת צריכה להינקט. האפשרויות שננקטות באמת ונמצאות על השולחן, ואת זה אומר לי גורם שמקורב לראש הממשלה לקראת כינוס הקבינט, זה באמת סגר על השכונות במזרח ירושלים. מדברים גם על סגר אולי חלקי על השטחים, על כיתור ועל גיוס מילואים. אלו ארבע אפשרויות שננקטות. אני לא יודע, תראי אורית. אם אתה אוסף את כל ההתבטאויות האלה, האמירות האלה, אנחנו ערב מלחמה? אני לא חושב, תראי, אנחנו במצב חדש, במצב שאנחנו לא זוכרים אותו, אולי אנחנו זוכרים את המצב הזה שאנשים הולכים ברחובות ונתקרים מתחילת שנות ה-90, 91. זה האסוציאציה שעולה לי, זה לא קרוב ל-2000, זה לא קרוב גם למה שקרה פה בשנים האחרונות, זה סיטואציה שאנחנו זוכרים אותה רק מתחילת שנות ה-90, וצריכים לנקוט פה ביד אחרת. אני לא יודע להגיד לכם, כל הצעדים הללו בסופו של דבר יובילו להרגעת השטח, וכמובן שיש השפעה גם למנהיגים וגם לשיח, אבל קודם צריך לבלום את זה ולנסות לבלום את זה, ואחר כך מכאן מתקדמים, כי מה שקורה עכשיו ברחובות, סלחי לי על המליצה, זה קטסטרופה. מה את חושבת? קודם כל, המצב הוא באמת חמור ביותר, וזה באמת מצב שהוא לא חסר תקדים, אבל הוא בוודאי מצב קיצוני, כי אנחנו יודעים שמעבר לפגיעות בנפש, ומעבר לסכנה המוחשית, יש אפקט נוסף, והוא אפקט הטרור והפחד, שהוא משבית חיים, והוא משבית חיים נורמליים, הוא משבית מסחר, ויש לו השלכות מרחיקות לכת. זה מצב מאוד מאוד חמור, אבל הוא מורכב, הפתרון שלו מורכב משני שלבים, מילה על הסגר, או על שתי הצעות החוק שעברו אתמול, שהן הן מגוחכות בעיניי, אף אחד לא חושב שהן יגרמו להרגעת הרוחות או שהן יפסיקו את הטרור. את מדברת על החמרת הענישה על מיידי אבנים, על חוק הטרור. זה עוד סוג, על שניהם, על שניהם. זה עוד סוג של ניסיון של שרי הממשלה לייצר איזושהי תחושה שהם עושים משהו. עכשיו, כל בר דעת, כולל הם, מבין שלא זה מה שיעצור את גל הטרור. וגם החשש המרכזי שלי הוא שהממשלה לא יודעת מה היא עושה. היא חסרת עונים לחלוטין. אתמול זה היה חס וחליל הסגר, היום זה כבר סגר. אין כאן שום חוט חשיבה קוהרנטי של איך פותרים את הסיטואציה הזאת. וגם אני רוצה להניח רגע בצד את הפוליטיקאים ואת האמירות של שרים ושל חברי כנסת, דווקא לשמוע ממך מה אומרים אנשי מערכת הביטחון. טוב, אני אמנם חברה בוועדת חוץ וביטחון, אבל אני לא מתכוונת כמובן לספר מה קורה בדיונים. אני כן אקח את זה למקום אחר את השאלה שלך. אני אשווה את זה למה שהיה במהלך צוק איתן. שם התחיל הוויכוח אחרי שהתברר שיש מנהרות, רשת של מנהרות שיוצאות מרצועת עזה לתוך שטחה של מדינת ישראל. פתאום התחילו לשאול את השאלות, האם ידעתם, לא ידעתם, מה ידעתם, האם הייתה תוכנית פעולה או לא הייתה תוכנית פעולה, האם החלטתם להכיל את העניין הזה או לא. אז אנחנו שואלים בנקודת הזמן הזאת, האם יודעים שקורה משהו? האם סגר הוא באמת ייתן מענה? או שמדובר באנשים בודדים ואיזשהו ניסיון לעשות איזה ככה באבחה אחת לחסות את השטח כדי אולי מתחת לשמיכה הביטחונית הזאת גם אפשר להרגיע את אותם בודדים. יש כאן הרבה יריות באפלה, תרתי משמע, סליחה על הביטוי האומלל, הרבה יריות באפלה בניסיון להשקיט את הר הגעש הזה שמתפרץ עלינו. צריך לחלק את זה לשניים. יש את הפאזה הביטחונית של פעולת כוחות הביטחון, שבוודאי צריכה להיות מאוד תקיפה ונחושה וחכמה, גם פעולת מודיעין, גם פעולות בשטח, גם השוטרים, גם השבק, גם צהל, שבאמת פועלים לילה ולילה, וגם מקבלים את הגיבוי שלנו מטבע הדברים. אבל כמו בצוק איתן, את דיברת על צוק איתן, צוק איתן שבו אגב גיבינו את הממשלה לחלוטין, כי היא נהגה במתינות יחסית לגורמי ימין קיצוניים בתוך ממשלת נתניהו, כמו בצוק איתן, שאחרי שהסתיימה אותה מלחמה, וזה לא היה מבצע, זאת הייתה מלחמה, נוצר אופק מדיני מסוים שבוזבז, שהושלח. גם כאן, אי אפשר, לא בכוח החרב לבדה, אנחנו נגיע לשקט. חייב להיות אפיק מדיני. חייב להיות. עכשיו, ראש הממשלה הוא איש ימין,
הוא לא מקבל את השקפת עולמנו המדינית, שיביא את השקפת עולמו המדינית. הרי לא ייתכן שהוא נטול השקפה המדינית. אני רוצה לשמוע תוכנית, אני רוצה לשמוע חזון, אני רוצה לשמוע פתרון, פתרון שיפיח תקווה, שישכך במשהו את הרוחות הרעות, כי הרי שום פתרון צבאי לא יכול לתת מענה למפגע הבודד שיוצא מהבית, כי הוא מוסט, כי הוא זועם, כי אין לו מה להפסיד, כי הוא מזהה שאין לו אופק. אמר ראש הממשלה נתניהו אתמול בדיון במליאה, הוא אמר, אני קראתי לאבו מאזן למסע ומתן ללא תנאים מקדימים, הוא אמר, וגם אנחנו יודעים שציפי לבני הייתה חלק מאותו מסע ומתן שציפי לבני אמרה, הפלסטינים לקחו צעד אחורה, הוא אומר, אני מבחינתי מוכן להיכנס למסע ומתן. כן, ואני חושבת שזה חוסר אחריות לשחק את משחק מצא את האשם. אתמול חצי מהנאום, אני התביישתי בשביל ראש הממשלה, חצי מנאום של ראש ממשלה בישראל תחת מתקפת טרור, מוקדש לשני חברי כנסת זוטרים ערבים. אני לא אומרת שאני מזדהה חלילה עם דבריהם, זה גם בי הם מעלים חמת זעם, אבל שישלח את אחרון חברי הכנסת שלו, שיענה להם, זאת הסיבה לטרור, כך הוא פותר את הטרור. שמעתם אתמול מראש הממשלה תוכנית כלשהי שאני לא אסכים איתה. אגב, אני מבינה שאנחנו לא באותה עמדה, אבל תוכנית כלשהי, לכן אני באמת מצפה ממנו להפסיק לחפש אשמים ולהפסיק לספר לי כמה אבו מאזן הוא לא בסדר. אבו מאזן הוא לא ראש הממשלה שלי. בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה שלי, וממנו אני מצפה להביא פתרון. ירון, הביקורת על בנימין נתניהו היא גם האגף הימני, קודם כל בתוך הממשלה שלו, איך יצחק הרצוג קרא לבנט מהמייעד את עצמו להיות ראש הממשלה נפתלי בנט, וגם אביגדור ליברמן, שצריך לומר, הוא די קונסיסטנטי בביקורת שלו על נתניהו, עוד מימי צוק איתן. נכון, ישב כאן מקודם חבר הכנסת עודד פורר, צריך לומר שהיום צעד שלא שמענו מליברמן עד עכשיו, הוא אומר, צריך להפעיל חוקי חירום הורית, ולהנהיג ממשל צבאי בכל מקום שנדרש על מנת למגר את הטרור. אלו הדברים של ליברמן, אני מצטט לך, הוא גם כמובן אומר... שר הביטחון בפוטנציה, אני כבר... כן, ואז יבואו שקט ושלווה לעמי נכון, אתמול שאלנו אותו את השאלה הזו, האם תיכנס לממשלה תמורת תיק הביטחון, הוא אומר, תיק הביטחון כמיניסטר זה לא משמעותי בשבילי, מה שאני רוצה זה סמכויות, והממשלה הזו לא תלכת. מלא מלא בדיוק. אגב, אני מזכירה לכם שאיווט ליברמן קרא להפציץ את סכר אסואן. אוקיי, בסדר, בסדר, אז בואי נראה, הוא אומר היום... אין עוררין על כך שמצרים היא בעלת הברית החשובה ביותר שלנו באזור. אביגדור ליברמן אמר שהממשלה לא תשרוד במתכונתה הנוכחית עד סוף 2015, כרגע הוא היחיד שיכול בעצם לעשות את המשפט הזה לנכון, אם הוא ייכנס לממשלה, וזה בעניין הציני. אז חוץ מהנהגת ממשל צבאי, הוא גם אומר צריך לאמץ את נוהלי הפתיחה באש הנהוגים בארצות הברית, ששום מחבל או מחבלת לא יצאו בחיים משום פיגוע, לשלול תושבות מכל תושב מזרח ירושלים המעורב בטרור. אגב, אנחנו מדברים על ליברמן כאופוזיציונר ראשון במעלה לנתניהו מימין, גם בתוך הממשלה של נתניהו יש המון כאלה שחושבים את אותו דבר, אורי אריאל, גם בנט, שאומנם אנחנו רואים אותו הולך טיפה אחורה בעקבות הנזיפה שהוא קיבל בקבינט, יש זהות מסרים בינו לבין אביגדור ליברמן, ודיברתם מקודם על האופק המדיני, אז גם זה עלה אתמול, ואני מבקש מהקונטרול שלנו להכין לנו את הדברים שאמרו אתמול יצחק הרצוג וראש הממשלה נתניהו בדיון במליאה, שניהם התייחסו לאופק המדיני הזה, כל אחד מהם מכיוון אחר. האופק המדיני, ואחר כך נשמע את הביקורת, הזכרת יש לו ביקורת מבית, הוא כל כך כעס בתוך סיעת הליכוד. נכון. אז נשמע את קודם כל את הדברים. אז מילה לגבי זה, זה חשיפה של מיכאל שמש, הכתב של גלי צהל, אתמול הקלטה סגורה מתוך סיעת הליכוד, שנתניהו אומר לחברי הכנסת, תפסיקו לבקר אותי, תהיו איתי, קחו חלק באחריות המוטלת עלינו כסיעה, אנחנו צריכים להוביל מנהיגות שהיא שפויה ואחראית, והוא גם מבקר אותם על זה שהם מבקרים אותו בנושא הבנייה בשטחים. בואי תשמעי את הדברים. ולא באמת מסכימים איך אני מרושש השכונות פה, איך אני מרושש השכונות שרה, ואיך אני רוכב על הצד הזה, ואיך אני רוכב על... מנהיגים, מנהיגים עושים את הדבר הנכון. תפסיקו לשחק. אני רוצה להשש פה במספרים. מ-280 אלף מתיישבים עלינו ל-400 אלף, וזה בשנים שנאמר לנו שהמדיניות הרשמית של ארצות הברית היא not one brick, אפילו לא לבנה אחת. בואו נגיד שהנתונים האלה הם לא חוקים מהמציאות. כן, זה הדברים דרך אגב מתוך סיעת הליכוד, אבל הוא אמר גם הפוטו, כלומר מול המצלמות, נכון. אם תזוכים את הסגיר של הדברים שלו, הוא הפנה לאנשי הליכוד ואמר, זה מתחיל באחדות שלנו ומתחיל באחדות בפנים, ותוך הליכוד זה גם משפט שהוא אומר לרוב פעם במספר חודשים כששרי הליכוד יוצאים מן הדור. ואגב צריך אותו יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון, שרק לפני שבוע נתנו נפגש איתו פעמיים והוציא תמונות שלהם לתקשורת, אתמול, את יודעת, יש מסלול עוקף חזן, אתמול זה היה מסלול עוקף דגן, הוא לא עבר דרכו, גם וגם אתמול זה היה. כן, הוא לא עבר דרכו, יש שם מתיחות, לא בכדי אנחנו רואים
רואים גם עכשיו את אנשי מועצת יש"ע, מבינים שהם צריכים להפסיק את מעל המחאה הזה, ובעצם גם לא לעשות את העצרת שהם פרסמו בימים האחרונים, וזה מוביל אותנו, אם תרצי, באמת, לצד השני של המפה. הרצוג אתמול במליאה מבקר את נתניהו על זה שאין אופק מדיני. בואי תשמעי את הדברים של שניהם. צריך להבין אחת ולתמיד, הטרור אינו נובע מתסכול בשל היעדר התקדמות בתהליך המדיני. הטרור נובע מן הרצון להשמיד אותנו. אין לנו ברירה אחרת אלא לנסות שוב ושוב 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 להפריד בין העמים עד שזה יצליח. כי מה שאתם מציעים זו מצדה, זה לנצח התאכל חרב. כן, טוב, צריך לומר שבסך הכל דברים די צפויים, אבל... שני נאומים ברמה סובייקטיבית, לא מהמוצלחים שלהם, לא של יצחק הרצוג ולא של בנימין נתניהו, בנימין נתניהו בלי תוכנית אופרטיבית משמעותית. הרצוג נמצא שם איפשהו בין הפטיש לסדן, מצד אחד שהוא קצת מגומגם, אז אנחנו אומרים לו שהוא מגומגם, ומצד שני שהוא תוקף, אנחנו אומרים לו שהוא צווחני והוא לא נותן את הגיבוי שצריך הממלכתי, אז גם הוא נמצא פה באיזשהו מלכוד, אגב מלכוד שהוא חי בו כל הזמן, גם מקרב עיתונאים וגם בתוך השיח שלו. טוב, וכנראה לי גם השיח הביטחוני והפוליטי כל כך מתערבבים זה בזה, אז גם אצל הרצוג אני לפעמים לא יודע מתי הוא רוצה להיות ממש ממלכתי, אבל הוא מבין שכאופוזיציה הוא צריך להביא איזשהו משקל נגד, ואז הוא מתחיל להתבטא באופן שונה. זה מתערבב אצלו, זה מתערבב אצל כל הפוליטיקאים, גם בנימין נתניהו בשיח שלו מול שרי הליכוד. את רואה את המתח הזה כל הזמן, את מי הוא תוקף יותר, את מי הוא תוקף פחות, על סמך חשבונות פוליטיים קודמים. ואולי גם חשבונות פוליטיים עתידיים, משום שכל הזמן ברקע מדובר על כך שבעצם יצחק הרצוג רוצה להיכנס לממשלה. והשיא היה כשיאיר לפיד הודיע שהוא לא רוצה להתעסק בפוליטיקה, אז הוא מושך את הצעת אי אמון, אבל הלך ועשה ישיבת סיעה בעיר העתיקה. הוא בא לחזק את כוחות הביטחון. הוא בא לחזק את כוחות הביטחון, כן. במיוחד שהשבוע קודם הוא בא לחזק את תלמידי הישיבה ברחוב הגיא. אגב, אני לא הבנתי, בתוך ישיבת סיעת הליכוד, מישהו מצלם צילום? לא, זה לא צילום. זה לא הצילום, זה היה רק הקלטה, ויזואליה עוד לפני זה. זה הקלטה, ראש הממשלה מוקלט בתוך ישיבת סיעה. טוב, זה... זה מאוד מפתיע אותך שמקליטים בישיבות סגורות. במפלגת העבודה זה לא יכול לקרות. אגב, זה לא קרה. עדיין. זה קרה עם פואד פעם אחת, שעוד פואד היה... יכול להיות, יכול להיות. אגב, תחת הנגתך. זה לא קרה במחנה הציוני. ועוד מילה, כל הזמן מדברים בסוג של גינוי לערבוב בין פוליטיקה לבין מצב הביטחוני. תסלחו לי, אבל מי שמקבל החלטות שגוזרות את גורלנו הביטחוני, זה פוליטיקאים. מה לעשות? זאת המציאות. המצב הביטחוני לא מנוהל ברמת השטח על ידי צהל, אבל ברמת החזון וברמת מה יהיה, את זה קובעים בסוף פוליטיקאים. וטוב שכך, כי אנחנו בדמוקרטיה. בצורה מאוד ישירה, מעבר לדברים שאמר ראש הממשלה נתניהו בכמה הזדמנויות, האם הייתה פנייה ישירה של נתניהו להרצוג עם הצעה אופרטיבית להיכנס לתוך הממשלה בגלל המצב הביטחוני? תראי, אני לא יודעת על הצעה אופרטיבית. אני מניחה שראש הממשלה רוצה במפלגת העבודה בתוך ממשלתו, אבל הוא רוצה את זה כרצון אמורפי, הוא רוצה את זה... היה לכם דיון פנימי בתוך לא. המחנה הציוני? התשובה היא לא. התשובה היא לא. צריך לנהל את הדיון הזה עכשיו? עכשיו? באיזה... על בסיס מה? על בסיס להיכנס כעלה תהנה לממשלת ימין, שראש ממשלה מאותגר בה על ידי בנט ושקד? ברור לך שאם אתם בפנים אז בנט בחוץ, ואז יכול להיות שכל הספינה הזאת שנקראת ממשלת ישראל תקבל תפנית. קודם כל, בדיוק, מה שכל כך ברור לך, יכול להיות שיש אנשים במפלגה שלי שזה לא כל כך ברור להם, ויכול להיות שהם היו מעוניינים להיכנס לממשלה יחד עם בנט ושקד. את מוכנה אבל אחד תמורת אחד? כלומר, אם הוא יוצא, אתם בפנים? לא, אני אגיד מה שאני אומרת מהרגע של הבחירות, ואני לא מתכוונת לשנות את מה שאני אומרת. לו היה מלכתחילה מדובר על ממשלת אחדות, על ממשלה פריטטית, היה ראש הממשלה יום אחר הבחירות מתקשר לבוז'י ואומר לו, תשמע, שתי המפלגות קיבלו הרבה מאוד מנדטים, בוא נייצר ממשלת אחדות עם קווי יסוד משותפים, עם סוג של ממשלה פריטטית, לא הייתי אומרת לא אוטומטית, ולהגיד לא אני יודעת, הרי כבר אמרתי לא פעמיים, אני לא חושבת שיש איזושהי פוליטיקאית שנבחנה כל כך הרבה פעמים כמוני ואמרה לא לכיסאות בממשלה, אבל הדבר הזה לא קיים, קיימת ממשלת ימין ימין, חסרת עונים, עובדת עצות, לא יודעת מה לעשות, שורדת בקושי, היעדר ביטחון מוחלט. אנחנו לא יכולים, אורית, אנחנו לא יכולים
לא יכולים להציל את נתניהו מעצמו. זה דבר שהוא לא נכון, לא מוסרית, לא מבחינת רצון הבוחר, ולא מבחינה פוליטית. אבל מפלגת העבודה המסורתית לא רוצה להציל את ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה אני מבינה, אבל יש לה עמדה ממלכתית, והיא רואה את טובת המדינה לנגד עיניה. ולכן אני שואלת, אם בעוד 5 שבועות התקציב עובר בקריאה שנייה או שלישית, ביום למחרת נתניהו אומר לכם, אוקיי, התקציב מאחורינו, לך הוא יציע תפקיד של שרה כלכלית בכירה, להרצוג יציע להיות שר החוץ, תפקיד שכרגע לא מאויש, האם על הבסיס את תוכלו להגיד? אז התשובה שלי היא בדיוק אותה תשובה, ואגב, אני מסכימה איתך, מפלגת עבודה היא מפלגה אחראית, ציונית, ממלכתית בתפיסתה, נותנת גיבוי לממשלה כשצריך, ונכנסת בממשלה כשצריך, והתשובה היא אותה תשובה שנתתי קודם. אני יכולה לחזור עליה שוב ושוב. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. ואנחנו, הערכה שלכם,